31 דקות אחרי 11, שלום לבני כהן, יועץ ללאוניד נבזלין. בני כהן, בבקשה, שלום. שלום וברכה. אולי אתה תאמר לי איך צריך להגות נכון את שם המשפחה של הלקוח שלך? נבזלין. אז הייתי בסדר. נכון. אתה רוצה להתייחס לדברים ששמענו קודם, מעורך כן. הדין יורם מושקט, לגבי בקשת ההסגרה שקיימת כלפי נבזלין מצד שלטונות רוסיה. נכון. באמת שליחו של פוטין, עורך דין מושקט, כבר במשך כמה ימים קצת מנסה להחדיר לתקשורת את הנושא הזה, אבל מה שהוא לא מזכיר זה את הדברים הבאים. ברוסיה רוצחים עיתונאים, ברוסיה רוצחים כל מיני אנשים שמתנגדים למשטר. אלה שמצליחים, לא מצליחים לברוח, או שנרצחים או שנסמים בכלא בסיביר כמו שותפו של נבזלין, חודורקובסקי. מי שמגיע לארץ או בורח למשל ללונדון, כמו אדם אחר בריזובסקי, מוגשות בקשות הסגרה בסיטונות והמצאה של האשמות מדהימות, כמו אגב פוטין עצמו האשים את נבזלין ברצח של אותה עיתונאית לפני שבוע-שבועיים כן. במוסקבה. צריך להבין, הנשיא בוש שערך את נבזלין, הסנאט האמריקאי שנבזלין נאם בפניו, אמנסטי אינטרנשיונל, בתי משפט באנגליה ועוד ועוד גופים שלא אמנה אותם, כולם אומרים פה אחד שמדובר בהאשמות פוליטיות כנגד מתנגדי משטרו של פוטין. מה הסיכוי שבקשת ההסגרה תענה והוא יצטרך להוכיח את הדברים שאתה אומר ברוסיה? תראי, כרגע הדבר נמצא בידי הפרקליטות, והפרקליטות עושה את עבודתה, כבר מבקשת פרטים, מקבלת פרטים, וכמו אני לא רוצה להתבטא בשמם, הם צריכים לומר מה המצב, מה הם חושבים. אני יודע שעצם העובדה שבקשות ההסגרה הוגשו לפני מספר שנים, ובמספר השנים האלה נבזלין יצא מהארץ וחזר לארץ, ופעיל בארץ, וחי בארץ, ובכל המקומות שאפשר הוא מתקבל כן, בצורה טובה. אני לא אתבטא בשמם, אבל נראה לי שאם הוא היה מדובר במין רוצח מפיוזו שמסתובב, אז הוא לא היה מסתובב ככה. מתי צפויה איזושהי החלטה? ידוע לך? תראי, מסע יחסי הציבור של שליחו של פוטין מתחיל לאור העובדה שהוגש בג"ץ, שניסה בבג"ץ הזה לנסות להביא להסגרתו של לאוניד. בית המשפט העליון בינתיים דחה את מועד הדיון, אני חושב, לאפריל. אבל זה באמת הליכים שגם ההליכים השניים ממומנים על ידי הממשלה הסובייטית, הרוסית, סליחה, כבר לא סובייטית, כן. הממשלה הרוסית, אבל בשיטות סובייטיות. הוא הזכיר משפט של אחד בשם פיצ'וגין. נכון. אני רוצה להגיד פה משהו. פיצ'וגין הגיע למשפט. משפט היה בפני חבר מושבעים של 12 איש. לקראת סוף המשפט הסתבר לשלטונות ברוסיה שכנראה הוא הולך להיות מזוכה. פתאום החליפו את חבר המושבעים בחבר מושבעים אחר. של מרבה הפלא, מכיוון שזה מקרה חשוב נורא, אותם 12 החדשים חייבים לעבור אישור של הקג"ב, נקרא היום 0B. ואכן נבחרו 12 חדשים, הקודמים שעמדו לזכות פוטרו, והוא הורשע, להפתעת כולם אגב. עד כמה המקרה הזה, אני שואלת אותך שאלה ששאלתי גם את עורך הדין מושקט, עד כמה העובדה שזאב רוזנשטיין הוסגר לארצות הברית משחקת לרעתו של נבזלין? אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הפעילות של מדינת ישראל ומידת השכנוע של מדינת ישראל, אז במקרה של רוזנשטיין כנראה שמדינת ישראל הייתה משוכנעת. במקרה שלנו, בגלל התייחסויות כל העולם המערבי וכל מי שעוקב אחרי זה בתקשורת המערבית וייכנס לאינטרנט ויקליט פשוט את השם חודורקובסקי או נבזלין ויעקוב אחרי מה שקורה, יגלה בצורה כל כך פשוטה שהעולם המערבי נזהר מלהילחם בפוטין בגלוי, כי אסור, כי צריך יש יחסים וקשרים אחרים בקשר לאיראן ומקומות אחרים, אבל כולם מתבטאים, כולל כל דוליס הרייס לפני שבוע, כולם מתבטאים על כך שמערכת המשפט שם היא משפח, כמו שאומרים במקורותינו, בחץ בסוף. היא דבר שלא קיים, משרת. אגב, השופטים ממונים על ידי פוטין ועל ידי המנהלה שלו. זה לא להשוות, זה לא מה שאנחנו מכירים. אוקיי, בני כהן, הבהרת את הדברים. והדבר הכי טוב שצריך לקוות אליו זה שיהיה הליך צודק. תודה רבה. תודה לך. התשדיר הבא